הפרה הזאת מתחילה לעצבן אותי. היא מרגיזה אותי. לא נורא, חברים. כבר התכוננתי לזה, ויש לי תוכנית מחוכמת מאוד. אבל אני אצטרך כמה דברים. מפת אוצר. מפת אוצר, oui. תחפושת פיראט. נשמע טוב. אני אוהב את התוכנית הזאת. שלד של בן אנוש. Oui, oui, extraordinaire. ו... מאדר. מאדר, איך נשיג מאדר? מאדר, לא נשיג מאדר. נו, נו, מסיור, אנחנו באנו להיכנע.